מערכת החינוך האידיאלית בעיניי היא כזו שנותנת יותר שעות לתלמידים, יותר זמן למורים לשבת איתם גם אחד על אחד, לשיחות אישיות, להעמקת ידע בנושא הפדגוגי, ומצד שני גם יותר שעות בכיתה הפיזית. בנוסף, הפחתה משמעותית של מספר התלמידים בכיתה. אידיאלית צריכה להיות קשובה לתלמיד, צריכה להביא מורים שיהיו מקצועיים ברמה גבוהה, מתעדכנים, מורים לויאליים למערכת, עם רמת אכפתיות גבוהה לתלמידים ולא על חשבון המקצועיות שלהם. זה בפן של המורים. בצד של המערכת החינוך, כדי שתהיה מוצלחת, צריכים להיות הורים מעורבים ולא מתערבים. כדי שמערכת החינוך תהיה מערכת טובה, הילדים צריכים לבוא ולהבין למה הם צריכים ללמוד. מה היתרון של למידה בקבוצה, למידה בכיתה, כל מה שמעבר ל-ChatGPT. אני לא חושבת בכלל שהיא מותאמת. אני חושבת שיש הרבה יותר מדי שינויים בתוכניות הלימוד, שתופסות גם את המורים באי נוחות וגם לא מחוברות לשטח. יש הרבה מאוד דברים שלומדים שהם לא לגמרי רלוונטיים. העולם שלנו משתנה, הבינה המלאכותית, כל מיני דברים שצריך לשים עליהם יותר דגש ויותר לחוש את השטח ומה לעשות את מה שמתאים לעולם שלנו היום.